טוב, אז אנחנו מתחילים. רינתיה מתלבשת בינתיים כי הקפנו את המקום. הקפנו. ואיתנו היום. דרור רוזנברג מלליס. שלום. שלום. דרור, מה הדבר האחרון שלמדת? זאת שאלה מסובכת. חוץ משקית מספיק חזקה לשלישיית בירות שפינקת אותנו ובאת לנו, מה זה טוב עם הבירות האלה? וואו. א', אני שמח. כל מי שבא לפודקאסט, אני מקווה שתיקחו את זה בירות זה מינימום. זה הסטנדרט מעכשיו. חוצפנים. עכשיו תעלו. כן. הדבר האחרון שלמדתי, זאת שאלה טובה. תקשיב, אני מקשיב הרבה לפודקאסטים על מוזיקה. די, באמת? מלא. למה המוזיקה? יש לי כזה תשוקה למוזיקה. קצת מנגן, קצת כותב, כאלה. אז תהליך היצירה ממש מעניין אותי. איזה מגניב. אז פרק האחרון שהקשבתי לו והיה מעניין ולמדתי בו משהו, היה פרק שבו, עכשיו אני לא זוכר את השם שלו, זה מביך. לא נורא. לא. הנה לחתוך כבר, אתה רואה? למה? הכל בסדר. הנה זה נשאר. פרק שבו המפיק מוזיקלי של הדג נחש, ששכחתי את שמו פתאום, מספר בעצם על התפקיד שלו בלהקה. וזה היה מרתק, כי בעצם הוא סיפר על תפקיד המנהל. ואיך הוא מנהל את האקוסיסטם גם של הלהקה, ולא רק את הלהקה. והם חתיכת להקה, איזה 7 אנשים. והם חתיכת להקה, והם חבורה מוכשרת של אנשים דעתניים, ואיך אתה מחזיק חבורה כזאת ביחד כל כך הרבה זמן, ובמה אתה מתערב. אז בכלל פרק על ניהול. חד משמעית, מאמצע הפרק זה פשוט היה מרתק, איזה יופי. אז יש שם כמה תובנות על ניהול. אז פרק בעברית. שזה עושה את החיים יותר פשוטים, לא? כן, לי בטוח, לך אני לא יודעת. טוב, מתחילים? קדימה. את רינתיה, מנהלת את לימי, חברה שהיא בית לתחום הלמידה בארגונים, ומייסדת את קהילת למידה ארגונית בפייסבוק. ואתה, אורן, מנהלת גילאור הפקות למידה, חברה שמפיקה ומפתחת פתרונות למידה לארגונים. והפודקאסט הוא פיצוחים. המטרה שלנו היא קודם כל ללמוד בעצמנו. ועל הדרך גם לקדם את המקצוע ולספק רעיונות והשראה. התחלנו? יאללה. רגע, דרור, אז תציג את עצמך, מה אתה עושה בחיים? אני בעסקי הלמידה, כבר 20 ומשהו שנה, לא סופר. אני מנהל מחלקה שנקראת מחלקת L&D Practices. זה מחלקת פרקטיקות למידה של אמדוקס. מנהל אותה קרוב לשנה. באמדוקס במצטבר 8 שנים, 5 שנים בגלגול הנוכחי ועוד 3 בגלגול לפניו. בעסקי הלמידה מגיל 20 בערך. הייתי מדריך ב-8200, אחרי זה הייתי קאד ב-8200. לא ידעתי את זה. כן, נו, את רואה, אני מחדש לך. כן, אתה יודע שהוא היה גם בעסקי המזון? לא. כן, יש לו... מה? את כל מה שאני יודע על ניהול לקוח, ואולי זה מסביר כמה דברים, סתם. את כל מה שאני יודע על ניהול לקוח, למדתי כשניהלתי, הייתי טבח לשנה, הלכתי להגשים חלום, איפשהו באמצע החיים. באמצע החיים? באמצע החיים, בגיל 37. וואו. הפסקתי, חניתי את הרכב הזה שנקרא L&D בצד, ונכנסתי לרכב אחר, הוא נוסע בנתיב, ובמסלול כל כך שונה, וגם שם אתה לומד הרבה על למידה, שהיא לא למידה דיגיטלית, כן? למידה בידיים, למידה מעשייה, אז, קיצור, הייתי 4 שנים בעסקי המזון, 3 שנים ניהלתי קצבייה. וואו. זה מטורף. 3 שנים ניהלת קצבייה? איך אני מתלהבת שידעתי את הפרט הזה? ניסה לאורן עיניים, אז אם אתה רוצה את כל הפרטים המלוכלכים על העסקים האלה מאחורי הקלעים, בפרטי, סתם. אוקיי, ואנחנו, חשוב להגיד, אנחנו ראינו בפודקאסט לא מעט מנוהלים שלך. נכון. נכון? ועכשיו הגענו לביג בוס, מה שנקרא. והרגע אני אגיד ברמה האישית, זה שאני מתה עליך. כן. זה הדדי. ותמיד בכל אינטראקציה שלנו, אני לומדת מלא. הזווית שלך, ההסתכלות שלך, הדברים גם שעשיתם באמדוקס, הם תמיד, כאילו, אני חושבת שזה פרק לא יודעת כמה שאנחנו מראיינים אנשים מאמדוקס, זה לא סתם. בין אם זה קולגות שלך, ובין אם זה חבר'ה שבאמת אתה מנהל. תני לנו את המילת מפתח באמדוקס, סמן ימני. איך הוא אוהב. רינתיה אוהבת להגיד, אין, לא יכול להיות פרק שיגידו אמדוקס, ולא יהיה גם את הצירוף. אבל אני אחבר את זה באמת לאנשים, בסדר? כי אנשים זה, ואתה ממש דוגמה לזה, עם ראייה מאוד רחבה בזה, וזה בדיוק הפרק שרצינו להקליט איתך, על הראייה הרחבה של שנייה להרים, להסתכל ממש כאילו להוציא את הראש רגע מהברכה, ולדבר על עתיד
עולם הלמידה בארגונים. זה כותרת מפוצצת זו. נכון. אבל קודם כל תודה על המחמאות. כיף. דבר שני, יש לי חלק בזה, זה לא שלי רק, זה צוות מורכב מאנשים מדהימים, באמת, אחד. לא יודע אם מאושיות, אבל באמת אנשים מקצוענים, אחד, או אחת, זה הרוב. וזו מסורת של הרבה שנים שיש באמדוקס, זה לא שזה הומצא עכשיו, אני חושב שזה כבר למעלה מ10 שנים, הימים של אלון, נומי, הראל. נכון, ובזה, כאילו, קיצור, הבנו. אז אחלה. דרור, מה עתיד הלמידה בארגונים? גלה לנו בבקשה. אוקיי, זה מאוד פשוט. אנחנו יושבים פה עם כדור בדולח, דרור יושב עם מצנפת. ובירה. אז אוקיי, אולי ניקח באמת... שלוק מהבירה. כך, זה טוב. זה מה זה טוב לעשות פרק קצת שקוראים. רינתיה, עוד לא, הבירה שלה עוד מלאה, אז אתם תראו לאט הפרק, הוא מדרדר, זה בגלל זה. אבל אלכוהול מרגיע אותי, זה דווקא משחק לטובתך. הולך ומתערפל הפרק. בדיוק. אבל אני רוצה להגיד בהקשר של עתיד עולם למידה והולך ומתערפל, שבתוך הערפל הזה שאנחנו מצויים בו, בהקשר של לאן העסק הזה הולך, אתה באמת צריך לנסות להרים את המבט ולראות מעל הערפל, או להבין... למה ערפל, דרור? כי אני חושב שהטכנולוגיה של Generative AI הופכת את העולם הזה, מטלטלת אותו מכל כיוון. כלומר, אם הקורונה עשתה איזו טלטלה והביאה להאצה במה שקשור ללמידה שהיא אונליין, דיגיטלית וכו', הטכנולוגיה של Generative AI פשוט טורף את הקלפים. העולם שאנחנו... אז מבחינתך, כאילו, הערפל שאתה מתייחס אליו זה, ואתה אומר, רגע, האור עוד לא בהיר, אנחנו לא יודעים. הערפל הוא לא רק הטכנולוגיה עצמה וההשפעה שלה. אני חושב שהסיפור הזה של מה הפוטנציאל שאפשר להפיק מהשילוב בין טכנולוגיה לבין חשיבה אנושית, שיודעת לתכנן, וזה נשמע נורא גבוה, אבל זה לא כזה גבוה. שיודעת לתכנן ולהסתכל ולהוציא מהטכנולוגיה יכולות, שהטכנולוגיה בעצמה כרגע, כן, אולי בעוד X שנים יהיו לה יכולות עצמאיות לחלוטין, הטכנולוגיה הזאת בסוף של Generative AI היא כלי סטטיסטי. היא לא חושבת בעצמה ככל הידוע לי. ולכן המחשבה האנושית והיכולת לגלות יצירתיות תוך שימוש ומיצוי היכולות של הטכנולוגיה, זה החלק שהוא מעורפל. אנחנו לא באמת מבינים לאן הוא מושך, מעבר לזה שיש ים של כלים והצפה מוחלטת ביכולות של מערכות או אפליקציות או צ'אטים של העולם, אוקיי? כל ה-GPTים של העולם. מעבר לזה, אנחנו מדברים על מה עוד אפשר להוציא שם שאנחנו לא חשבנו עליו. אני יכולה להוסיף עוד משהו לערפל הזה? אם רגע זו האנלוגיה שאנחנו הולכים עליה, אני חושבת שאנחנו נמצאים בערפל כבר לא מעט זמן, וזה חלק מהווקל סטרואידים, שהערפל גם מגיע מהטכנולוגיה, אבל לא רק, ופה אני חושבת שגם כדאי שנעשה הפרדה מאוד חדה אפילו בשנה האחרונה בין ישראל לבין העולם. אוקראינה וישראל אולי מהעולם שלנו, אבל כאילו ישראל והעולם, כי אנחנו באמת פה בבועה קצת אחרת, אני חושבת שאתה בתור מי שעובד גלובל מרגיש את זה, אבל השינויים בעולם הם באמת מאוד קיצוניים וגדולים, ובתדירות הרבה יותר גבוהה ממה שהיו בעבר, ואני חושבת שזה עוד חלק ממה שמאוד מאוד משפיע על הערפל, מאוד קשה לחזות מה יהיה מעבר לערפל הזה, אבל כן יש כבר, אפשר לראות, כמו תמיד, מגמות, דברים שמתהווים. חד משמעית, וגם יש מה שאנחנו מעצבים כעתיד. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על ערפל, אתה גם בוחר דרך איזה נתיב, או נתיב דמיוני שאתה מדמיין אותו, אתה חוצה אותו, כן? אתה לאו דווקא הולך רק סביב מה שברור ובהיר לך, אתה גם צריך לפלס דרך. ואני חושב שבמובן הזה, כמה שזה נדוש, יש פה הרבה מאוד הזדמנויות, והרבה מאוד חשיבה שיכולה להפיק בסוף איזשהם כיוונים שבאמת לא חשבנו שאפשר לממש אותם בכלל. וזה כמובן מורכב, זה לא הולך להיות פשוט, אבל כדי שזה יקרה, צריך להתחיל לעבוד בזה. זאת אומרת, אם יש משהו שאני יודע להגיד על הקשר בין תמונת העתיד לבין מה נדרש מאיתנו עכשיו, עכשיו צריך להתחיל לעבוד בלהכין את עצמנו לעתיד. זה נכון תמיד, ועל אחת כמה וכמה לאור הערפל הזה שדיברנו עליו. שאלה רגע הצידה, למה בכלל אתה מתעסק בעתיד עולם הלמידה? א', אני חושב שברמה הארגונית... כאילו אני יודעת את התשובה, כן, אבל מחפת להשתנה גם בפודקאסט. יש פה שילוב של פעם אחת, זה העובדה שאמדוקס כחברה, לאו דווקא L&D, כן? כחברה החליטה
לקפוץ עמוק לתוך המים של Generative AI, ולרכוש יכולות ומיומנויות, ולדאוג מעבר לכלים, החברה תהיה מוכנה ברמת מה שנקרא readiness, כן? תהיה מוכנה לעולם ה-Generative AI. ואז כשאתה קופץ יחד עם החברה, כן? לתוך זה, וזה מה שעשינו בשנה האחרונה, להכשיר את כוח האדם שלנו, בהרבה מאוד מובנים, להכין אותו לעולם החדש, גם תפיסתית, כי יש הרבה עניין של תפיסה והבנה שמה זה דורש ממך עכשיו, כי זה לא רק הכלי, ולא רק השימוש בפרומפט. זה לא העניין. העניין הוא לדעת כל הזמן להמשיך להתפתח, להמשיך לחקור, להמשיך ללמוד, להמשיך, ולהתאים את עצמך למציאות שמשתנה מאוד מהר כל הזמן. עכשיו, לצד הדבר הזה, הסתכלנו רגע על עצמנו ואמרנו, אוקיי, איך זה משפיע עלינו? הרי זה מטלטל את העולם שלנו. ואז אתה מתחיל לקרוא. שלנו אנשי הלמידה. שלנו אנשי הלמידה, כן, תודה על העברה. אתה קורא, אתה לומד, אתה דן בין חבורה מקצועית שסביבך. לאן זה הולך? לאן העסק הזה עכשיו הולך, ואיך הוא משפיע על למידה, ומה שאנחנו מתעסקים בו, ומה נדרש מאיתנו עכשיו. אז הסיפור הזה, הוא קודם כל תולדה של מהלך פנים ארגוני של L&D Practices, לצד הקולגות שיש לנו מהצד של הפרטנרשיפ. וגם כתכננה. לא, אבל אני חושבת שזה מאפיין מאוד טוב. יכולת לסגור את התשובה במשפט הזה? לא, אבל אני אומרת את זה באמת באהבה גדולה, כי... תחושה בונה. נכון, בדיוק. כי זה חלק, אני חושבת, כאילו, אתה באמת איש למידה לא רק בתפקיד שלך, אלא גם במהות, והעיסוק בעתיד הוא לא פריבילגיה, זה כאילו נראה לנו, אנשי הלמידה, זה כאילו לפעמים פריבילגיה, שמישהו יעשה את זה בשבילי, אבל אצלך גם הארגון דוחף לזה, גם אתם והקולגות שלך, וגם אתה בסקרנות הטבעית שלך, אז אני חושבת אני רגע רציתי להתייחס הייתה עוד נקודה, אבל אנחנו נחכה, לא, זה בסדר. אורן אפילו עשה לי מבט של זה, נכון, סליחה. בבקשה. אני אגיד רק שזה לא רק L&D פנימית, אלא גם HR, Amdocs, SAM, רוצים להבין לאן פני הלמידה מתכווננות והולכות. לא יודע אם צדקתי בעברית או לא. לאן פנינו מועדות בעולם הלמידה, ובעצם ביקשו את זה כסוג של מצפן, לאורו נתחיל לכוון את עצמנו. אז זה היה מהלך שקרה די במקביל. מדהים. אני אגיד לגבי זה שכאילו, אתה עובד בארגון טכנולוגי שכל הזמן האדמה בוערת לו מתחת לרגליים, ובגלל זה כאילו זה גם ממש גורם לכם להיות סמן ימני בהרבה מובנים. בהרבה ארגונים כאילו מדברים על AI, הוא לא קורה בפועל, כאילו אם אני מסתובבת בנקים, כל מיני, זה הרבה יוזמות של הארגון, סליחה, של אנשים דווקא ספציפית הרבה פעמים בתוך הארגון, הארגונים כארגונים לא בהכרח מבינים את זה, ואז שנייה אני רוצה לדבר לאנשי הלמידה שהם לא חווים עדיין את מהפכת הג'נרטיב AI, כי אתה כבר בנית על זה תוכניות הכשרה לעובדים, וטטטה וזה וזה. וכאילו אנחנו לא חווים את זה. עכשיו, רגע כדי לסבר את האוזן, אנחנו בתכלס מדברים על מהפכה, שהצפי שלה הוא להיות גדולה יותר מאשר מהפכת האינטרנט. בסדר? כאילו רגע במונחים של, עכשיו תחשבו מה האינטרנט עשה לעולם, והקלטנו לפחות איזה 3 פרקים, נכון אורן? על בינה מלאכותית, גם עם ינאי וגם עם אלעד, ופרק שאורן גם מדבר על זה, כי באמת קורה פה דבר, אני לקח לי הרבה זמן להיכנס לאירוע הזה, אני חייבת להגיד, גם כאילו ברמת ההרגל האישי, וגם זה קשה להבין, שאתה עכשיו מסביבך רואה מהפכה טכנולוגית שהולכת להשפיע על היום-יום של כולנו, מה גם שאנחנו חווים מהפכות אחרות, אז זה כאילו קצת נשכח, אבל... אז זה, וגם רציתי להגיד שאני חושבת שזה משהו ששוב מאוד מאפיין אתכם, בגלל זה גם אני, זה וגם אותך ספציפית, הסיפור הזה של הפרואקטיביות. שזה לא רק אני אשב ויחכה שהארגון יגיד לי, אלא הפרואקטיביות של, אוקיי, בוא נגזור מהעתיד את מה אנחנו רוצים שיקרה פה עכשיו. אז אני רק אוסיף משפט על הפרואקטיביות, ואגיד שאני לא מאמין שאפשר לנהל מחלקת למידה ולא להיות פרואקטיבי. אומר את האמת. אני לא מכיר כזאת אופציה. אני חושב שזה... אפשר דרור, אפשר. שאלה באיזה איכות, אבל אפשר. אני לא מאמין בזה. בסדר, זה שאלה רגע של סט של תפיסה ואמונות. אני לא מאמין שאפשר. אני חושב שזה, by definition, משאיר אותך מאחור. ולהישאר מאחור, לפעמים זה לא רע, כן? זה נוח. יחד עם זאת, זה לא מחבר אותך לאן שהעסק זז לכיוונו. זה גם לא כזה מעניין. מה? להישאר מאחור? ככה. לא, להישאר מאחור, אני מתרגמת את זה כמגיב, בסדר? כן, כן. וזה כבאמת יוזם, בסדר? הפרואקטיביות הזאת, זה מתחבר למודל הערך המוסף, של באמת להיות באזור של מייצר ערך מוסף בארגון, ולא רק לוקח הזמנות. מסכימה איתך. וואו, אורן, אתה מדבר מלא. כן.
אני מחכה שנגיע למה קורה בעתיד. הבנתי. אני מחכה אוקיי, אנחנו בפרומו. אז זהו. שאורן לא מדבר הרבה זמן, אני כאילו אומרת, רגע. מה? איפה טעינו? לא, אני ממש סקרן. טוב מאוד, אז תישאר בסקרנות. ואני גם מקשיב. נכון, בניגוד, כן. אני אגיד למה תישאר, כי יש גם סייגים. כי כשאנחנו מדברים על עתיד עולם הלמידה בקונטקסט, לפחות שאנחנו מכוונים אליו כ-L&D Amdocs, הוא באמת לוקח את זה מתוך הזווית הטכנולוגית, לוקח את זה לעולמות בהם עובד יושב מול מסך מחשב, וזאת העבודה שלו. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על תעשייה מסורתית עכשיו, אנחנו לא מדברים על מי שלא עובד מול מחשב, אנחנו מדברים על מישהו שזו שגרת היום שלו, שעוד יותר מזה, זו שגרת היום שלו, והוא משתמש המון, לא רק באופיס, אוקיי? אלא בתוכנות גם, כן? זו גם, לא זה, אבל הרבה מאוד עסוק בלהשתמש בכל מיני אמצעים וכלים שיש לו מותקנים במחשב או בענן, שמאפשרים לו לקיים את העבודה שלו. וזה חשוב מאוד לשים את הפריים הזה, כי אחרת אתה אומר, אוקיי, זה חל על... לא, זה, קודם כל זה מצר רגע את התמונה. יחד עם זאת, אני חושב שהרבה פעמים במקומות האלה זה מכתיב את הכיוון באופן כללי. אז כל העסק הזה יתחיל לזוז לכיוונים שאני אשתף בהם עוד רגע, העתיד. כן. אחלה. אז להתחיל. כן, זה דגש מאוד חשוב. רגע, סליחה, אורן, דקה. כי אני חושבת שזה גם חלק מהעניין, בסדר? כי העתיד עולם הלמידה הוא כמובן חלק מהקשר. הקשר מאוד מאוד משמעותי, זה גם מה קורה בתעשייה שבה הארגון שלי עובד, או שאני חלק ממנה, סופר משמעותי, כי לא דומה עולם, לא יודעת, מפעלים, או נמל, הסיפור אמיתי, לעולם הטכנולוגיה, הייטק, בטח באזורים שאתם עוסקים בהם. בבקשה, מה גילית? מה גיליתי? טוב, זה לא אני גיליתי, זה עבודה שהיא עבודה צוותית, אני רוצה לציין את זה, זה חשוב מאוד. ויהיה פה מלא name dropping הרגע. אבל אתה הבאת בירה. נכון. אז זה לא מעניין אותנו. אבל זה בשם. סבבה, בשם, כן. אז חבורת ההנהלה המוכשרת של אמדוקס L&D, שזו מיכל מרום, יערה לחמן טייכמן, יובל ליב ופרחנה ומוניקה, שלא ישמעו את זה כי זה בעברית מהודו, אז זו עבודה משותפת שלנו, שהיום היא בהמשך פיתוח, כן? היא לא נעצרת כאן, אנחנו ממשיכים לעבוד על ה-use cases ולפרק היטב על מה אנחנו הולכים להתמקד השנה, מה היו המיקודים שלנו. אבל אם מסתכלים רגע על הדבר הזה שנקרא עתיד עולם הלמידה, יש כמה מרכיבים מאוד ברורים שאפשר להצביע עליהם. אחד, שהסיפור של Generative AI משפיע באופן דרמטי על המיקוד איך אנשים ילמדו, או האפשרות של אנשים ללמוד. אנחנו משתמשים משתמשים במודל הזה של 10-20-70, מודל נחמד, לא מוכח, ואנחנו אוהבים מודלים כאלה. המחקר מוכח, המודל לא. כן, בדיוק. אבל בסוף, סליחה, את צודקת, הכנעה שבי. רינציה, קראתי את המאמר שלך על זה. אז אני כתבת כזה, כן. כן, יכול להיות, המוח שלי עשה ריסט 50 פעם בשנה האחרונה. אז אני חושב שאנחנו הרבה מאוד מתעסקים ב-10, בלמידה הפורמלית, פחות, אבל מתעסקים באזור של ה-20, שהוא נקרא לו יותר האזור שיתופי, אוקיי? והרבה פחות באזור של ה-70, של ה-on the job, של מה קורה בזמן שאני עובד. אנשי למידה, איך שאתה לא מסתכל, הם מציגים לך תוכניות של מה הם מתעסקים בו, מה הם עובדים עליו, ואתה רואה שזה האזור. עכשיו, למה? זה לא שאנחנו לא רוצים לעבוד על ה-70. פשוט היכולת שלנו להגיע לאנשים בזמן העבודה, להשפיע על האופן שבו הם מתפקדים, לגרום להם ללמוד טוב יותר, מהר יותר, אפקטיבי יותר, את מה שהם אמורים לעשות, או לחלופים להיות כמו סוג של סולם, או עזר שעוזר לך רגע לקדם את מה שאתה רוצה להשיג בעבודה שלך, ולהבין טוב יותר מה הפוטנציאל של מה שאתה יכול לעשות. אין לנו דרך להגיע לשם כמעט. יש דרכים, אבל הן יחסית צרות, מצומצמות, דורשות הרבה מאוד השקעה והרבה מאוד התערבות ארגונית. הן גם דרכים שהרבה פעמים, גם במסגרת שולחן העבודה, כאילו, אתה צריך לעשות הולד. נכון. כאילו, לעשות הולד, רגע, גם אם זה 10 דקות שנייה, כאילו, ללמוד, ואז, ואני מבינה לאן אתה הולך. אז, אני שמח. אז, השיפט הולך לכיוון ה-70. אנחנו סוף סוף באמצעות הטכנולוגיה נוכל להשפיע על מה קורה לך בזמן שאתה עובד. מה קורה לך מבחינת למידה.
כלומר, לייצר כל מיני, באמת יש המון שפריצים של רעיונות סביב הדבר הזה כרגע, שבסופו של דבר יגרמו לך לעבוד, לבצע את התפקיד שלך, בין אם יעיל יותר, אפקטיבי יותר, או טוב יותר על כל מה שזה אומר, ויש לזה הרבה משמעויות, וזה יקרה בזמן שאתה עובד. אתה לא תצטרך ללכת לכיתה, לסדנה של 3 שעות, או לעלות, לא משנה, אותו דבר בזום או בטימס, זה לא חשוב. ההנגשה של האופן שבו אתה יכול ללמוד, תקרה דרך כלי ג'ן AI. זאת אומרת היא קורית כבר עכשיו. נכון, אבל אם מסתכלים רגע עתידית, פוטנציאלית, היא לא קרובה לממש את היכולת הזאת. כן. אז תן לנו איזה שפריץ של רעיון, שאני אבין מה הכוונה. אז אני אתן דוגמה, היא דוגמה שאני מדבר אותה לא מעט. אתה בזמן שאתה עובד. שפריץ זה כאילו מילה שאנחנו שתמש בעוד כמה פעמים בפרק, שאני רק כדאי. אם תרצי אפשר. לא ציפיתי לה בפרק הזה, כן, בבקשה. אני לא אחזור עליה. אז למשל, אתה מנהל שעובד כרגע מול המסך שלו, ואתה יודע שהלקוח שלך, שאתה הולך לפגוש אותו מחר, הוא הולך להיכנס לך בצורה. הוא כועס עליך, או היא, לא משנה, כי אתה כמי שנותן לו את השירות, לא סיפקת את מה שהוא ציפה, לא נתת לו את מה שהוא רצה, לא עמדת בלוחות זמנים, whatever, אוקיי? אתה צריך להתכונן לשיחה הזאת. עכשיו, אתה בן אדם עסוק, הלו"ז שלך מלא מ-9 עד 7, אתה עובד קשה, בקושי יש לך זמן לאכול. מי יעבוד איתך על ההכנה לקראת הפגישה הזאת? איך תתכונן? איך תלמד לקראתה? להבין טוב יותר מה אתה יכול להשיג בשיחה בצורה אפקטיבית. ונניח והיה לך קואוצ'ר כזה, או סימולטור כזה יותר נכון, שאתה מזניק אותו ברגע אחד, מספר את הסיפור של נתוני הסיטואציה, ואומר לאותו סימולטור, בבקשה תדמה לי את לקוחה שלי, ובוא תכין אותי. כן. ואותו סימולטור, לא רק שהוא יודע להכין אותך, הוא גם ייקח את התמונה של אותו מנהלת ויראה כמוהם, וידבר אולי אם יש לו איזה מקור כלשהו, בקול. אבל לא פתרת את עניין הזמן, פתרת את עניין אבל גם ככה היית צריך להכין את עצמך לפגישה. נכון. לא, אבל עדיין אין לי זמן, ואני עדיין צריך להשקיע בזה זמן, פשוט לא הורדת את הצורך בגורם אנושי. אני אלך אפילו רגע לעוד זה שבהמשך, מתישהו, הוא יזהה שמחר או עוד שבוע יש לך את הפגישה הזאת ביומן. בסדר? כאילו שוב, זה לא בטוח, אבל הוא יזהה. ואז הוא כבר יכול, כאילו, ברגע שהוא לומד אותך, הוא יכול להגיד לך, שומע, זה, אני יודע, אגב, לך אפילו מאוד מאוד רחוק, אני לא יודעת אם נגיע לזה באמת, אבל אנחנו יודעים מסיטואציות אחרות בארגון, שזה מנהל מסוג, סתם, אפילו מיפו אותם לפי ה-MBTI, או סגנונות תקשורת, או לא משנה מה, ממליצים, זאת אומרת, זה יכול להגיע גם למקומות האלה, ואז זה לא פשוט חיסכון, ומיקוד הרבה יותר גדול. טוב, נניח שהמערכת יודעת מה הסקילים שיש לך, במה אתה חזק, וואי. והיא למדה אותך כבר, והיא יודעת להגיד עליך כל מיני דברים על ההתנהגויות הארגוניות שלך, לא, כמובן, סוגיית הפרטיות פה היא סוגיה סופר רגישה וסופר מורכבת, אבל למניח, כמו שקורה הרבה פעמים, אני לא חושב שמישהו מאיתנו דמיין שהאפליקציות שמשתמש בהם ידעו את מה שהן יודעות עלינו, אז כנראה שאנחנו גם בעולמות האלה נזלוג לזה שהמערכות מכירות אותנו כבר, וגם את הסקילים שלך, גם את התנהגויות הארגוניות שלך, גם העדפות שלך, איך אתה מעדיף ללמוד, ואת כל זה מתנקז בסוף לאינטראקציה של נגיד 10 דקות, רבע שעה, שמכינה אותך לשיחה, שכנראה לאף אחד אחר לא היה זמן להכין אותך לקראתה, והיית צריך להתמודד איתה לבד. עכשיו, האם זו למידה? בטח שכן. האם זו מערכת שמשפרת ומייעלת מאוד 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 את הדיוק של מה שצריך לפגוש אותך? חבל על הזמן, כן. זאת אומרת, יש פה פוטנציאל, וזו רק דוגמה אחת, ואפשר לצלול להרבה מאוד דוגמאות אחרות, של למידה שהיא למידה מסוג שאנחנו לא מכירים היום. כן. אני רוצה להתייחס לזה זה שאני חושבת שיש פה הגבולות מטשטשים בין העולם של שיפור ביצועים, מה שנקרא פעם, ותמיכה בביצועים, וכל העולמות האלה בעבר זה כאילו היו מודלים נפרדים כזה, ויש ממש זה, לסיפור הזה של למידה, כי זה אולי אפילו הפרדה בין הסיפור של הדרכה, כשהיא פורמלית, מסודרת, מישהו בא ואומר לך, שלמידה חוזרת ל-back to basic שלה, של התמיכה, היום-יום שלי בביצועים, ללמוד מתוכם, ללמוד על בסיסם. העולם הזה נורא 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 מטשטש, פלוס עוד מגמה שנכנסת לתוך הדבר הזה, והיא
פרסונליזציה בהיפר. כי עכשיו ה-ChatGPT יודע לענות לי כבר, הוא לומד אותי, הוא מכיר אותי, הוא יודע לענות לי, הוא יודע את הסגנון דיבור שלי, הוא יודע הכל. הוא מלמד את אמא שלי אנגלית, בסדר? כאילו, זה, באמת, אמיתי. זה כבר, אנחנו מתחילים לראות את זה עובד, ומאוד, אני אתמול בדיוק זה, ושאלתי את עצמי, זה למידה מה שאני עושה עכשיו, או שזה ממש כאילו שיפור ביצועים? כי בתכלס גם למדתי מלא. ואני אחבר את זה לעוד משהו, אתמול בדיוק סיימתי תהליך כזה של דיזיין ספרינט ייעוצי בארגון מאוד גדול, ונתתי את השנקל שלי לתהליך וכל זה, ואמרתי כאילו, תשמעו, כאילו יש פה הזדמנות שאסור לנו לפספס אותה. שאחד המגמות המאוד מאוד חזקות שעלו, זה לצאת רק מהלימודים של התפיסת בהד הזאת של הכשרות לתפקיד ותתתה, וכמה שיותר להיות בשטח. שטח, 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 בטח בסיטואציה שהארגון כרגע נמצא בה, ואמר, הנה הזדמנות, ה-AI הוא הזדמנות מטורפת, באמת לייצר פרסונליזציה מטורפת לאנשים. ואז אגב, אתם יודעים מה אמרו לי? אמרו לי, סבבה, אני בתפיסה, אני שם, אני אפילו אתחיל לייצר בוטים, הכל טוב, בסדר? הבעיה שלי, וזה מאוד שונה מארגון טכנולוגי, זה להרגיל את האנשים לעבוד עם הדבר הזה. כאילו לגרום להם לסמוך על זה, לצרוך את זה, כאילו זה שינוי מאוד מאוד גדול. אז אני מסכים ולא מסכים איתך, אני אגיד למה, א', אני חושב שלאנשים שהם בעולמות הטכנולוגיה, אבל כלי קל יותר. נכון. זאת ציפייה גם. However, זה לא המצב באמת. זאת אומרת, גם אנשים... מה תסביר? כי גם אנשים, אנחנו רואים את זה, גם אנשים שהם אנשים שמתעסקים בטכנולוגיה כל הזמן, לא משנה אם הם מתכנתים ישירות, או טסטרים, או מנהלים של סקראם טימס לידרס כאלה, זה בכלל לא משנה. כי מי מאיתנו? הוא לא סקראם טימס לידר. כן, סליחה. דור, זה הולך לקרות הרבה. כן, לא, אני מחמיץ פנים כרגע, לא רואים, אני מחמיץ פנים. גם הם נתקלים בקשיים? מה זה נתקלים? העניין הזה של לסמוך על המכונה, או על משהו לא אדם, גם ככה עם אנשים יש לנו בעיות, אז עם מכונות. אז התשובה שלי אליהם הייתה, זה שברוכים הבאים לעולם של שינוי הרגלים, ולעולם של שינוי, כאילו זה כמו זה, ועל זה אני חושבת, כן אולי ה-10, 20, צריכים לתת את הדגש יותר על איך אתה עוזר לאנשים לשנות את ההרגל שלהם, את התפיסה שלהם סביב הדבר הזה, like always. ואני כל כך מסכים. זה פשוט הפוקוס על משהו מאוד אחר. אני חושב שגם, אני משתף לא הנה, גם הטלפון שלי עושה רעש. אני משתף לא בשביל להגיד, הנה אנחנו כבר עושים, אלא באמת, כי זיהינו את זה. ואחד הדברים שאנחנו עושים בשנה האחרונה, היא לנסות לעבוד עם צוותים. הגענו, לא יודע, ל-12% מהחברה במובן הזה, 3,000 ומשהו איש. בקטנה, אבל זו באמת פרויקט חשוב מאוד. השינוי מיינדסט הזה, שהוא תהליך ארוך, הוא לא קורה בהתערבות חד פעמית, זה תמיד תהליך ארוך, של איך אתה מקנה הרגלים לאנשים, שיגרמו להם להסתגל לשינויים, כל הזמן לחקור ולרצות לחקור. שאני חושבת שזה מאוד מתכתב גם איתנו. נגיד, אורן הוא מאוד early adapter, בסדר? הוא כאילו עכשיו יצאת, כולו, זה אני, בפרקים הראשונים שהקלטנו על בינה מלאכותית, אני רק התעצבנתי. כאילו, די, אין לי כוח, עוד פעם לזה. עכשיו אני כבר בתוך זה וזה, אבל לקח לי כל כך הרבה זמן, כאילו, גם לא לפחד מזה, וגם באמת להתחיל להכניס את זה ל-DNA, זה באמת נורא קשה. ורנגל תמיד אומר את הקטע הזה של מייקל אדמס, איך קוראים לזה שכתב את המדריך לטרמפיסט בגלקסיה? דאגלס אדמס, שיש לו מין תיאוריה כזאת שאומרת שמעל גיל 35, כל שינוי שיש, על אחת כמה וכמה טכנולוגי, אתה לא גדלת לתוכו, אז אתה כאילו מגלה עליו התנגדות, בעצם בעוצמה כזו או אחרת. ואיזה קטע, חוץ מאורן, אנחנו מעל גיל 35. אז אפרופו זה, early adopters הם מיעוט בסוף. כן, ברור, זה עקומת גאוס כזאת. לגמרי. אוקיי, מה עוד? ספר לנו מה עוד, מה קורה, מה הלוז? אז השיפט הזה, כבר דיברנו עליו, נכון? דיברנו על המעבר מה-10 ל-70, ל-in the flow of work, זה הולך לקרות. שסוף סוף יש את ה... שאנחנו מתחילים להתקרב שם, הפוטנציאל פתאום נגלה מול העיניים, אפרופו הרפל, פתאום אתה רואה איזו תמונה בתוך הרפל שאתה מדמיין, לפחות שאתה רואה שהיא ברורה, ואתה מתחיל רגע ללכת לכיוונה. היפר-פרסונליזציה, את ציינת, זה לחלוטין לאן שזה הולך, כי בעצם זה מה שהכלים האלה הולכים לאפשר. אתה בקלות לוקח טקסט והופך אותו לוידאו, בקלות לוקח טקסט והופך אותו לפודקאסט, בקלות לוקח ערימה של דפי PDF, הופך אותם לקורס. כל הדבר הזה... לבוט. ועל גבי זה בסוף,
המערכת יודעת להתאים את מה שאתה תבקש ממנה, להתאים את זה למאפיינים שלך, בין אם אתה מגדיר את זה, או בין אם המערכת תדע להגדיר את זה בעצמה. ועוד יותר מזה, אני חושב שהשילוב של just in time והיפר-פרסונליזציה, הופך את זה באמת להיפר-היפר. זה כאילו, בפוטנציאל מביא אותנו לקצה שאנחנו הכרנו. אקספוננציאלי. הבאת אותה במילה. מהקורונה למדתי את זה. הכי טוב. זה שפריץ של מילה. לא תפספס הזדמנות. אבירה, רואים שכן. אז ההיפר-פרסונליזציה הזאת הולכת להיות נוכחת מאוד מאוד, וגם צריך להבין שזה גם משנה ציפיית הלומד. הלומד מעכשיו יצפה לקבל את זה. זאת אומרת, ברגע שהוא יחשף לעובדה, שהוא יכול, שהמערכות יודעות להתאים עבורו, או שהוא יכול לשחק במערכות ולהתאים את מה שהוא לומד בדיוק למי שהוא, זה מביא אותנו למקום אחר בחוויית הלמידה. אני אתן לזה דוגמה. לפני שנה ומשהו, גדעון זיילר ואני, העברנו הרצאה על הסיפור הזה של בינה מלאכותית, כאילו, ולמידה וכל זה. ובהרצאה גם גדעון נתן דוגמאות מטורפות, וגם אני סיפרתי על גיסי, שהוא מתכנת כזה בסטארט-אפים, וזה היה שנה ומשהו, בסדר? אחורה, שנה וחצי אפילו אחורה, שהוא זה רק כאילו טקסט, ביקש מה-Chat GPT, שיכתוב לו תסריט לפודקאסט, על איזה פיצ'ר חדש שהוא רצה ללמוד אותו, וננה, והוא סיפר את מי אתה מראיין, שהפודקאסט יהיה רבע שעה, כזה. סבבה, כתב, ננה, לקח את זה לתוכנת קול, עשה. והנה לפני חודש, חודשיים, מה ראינו? תוכנות כבר שעושות פודקאסטים ברמה מטורפת, וזה כאילו, כל עובד יכול ליצור פודקאסט. נכון. כאילו, ואנחנו מדברים על פער רק של שנה, בסדר? אז כאילו, זה... הקפיצות הן משוגעות. משוגעות. ואתה גם לא יכול לצפות אותן באמת. נכון. מספיק שמישהו אחד פורץ דרך. שזה אולי עוד מגמה. של הסיפור הזה של באמת ללמוד מאוד מהר, לבחון, כאילו נכון. זה מתכתב עם הפאור סקילס של אוריינות דיגיטלית, ובכלל העניין הזה של לא לפחד ללמוד מהר דברים. מה עוד? אז בהקשר הזה של לא לפחד ללמוד מהר דברים, אני חושב שהדבר הנוסף שאפשר לדבר עליו הוא הסיפור של הרישייפינג. רישייפינג, מה זה אומר? מה טוב. נכון? נשמע שם של חדר כושר. זה יותר טוב משפריץ. נשמע שם של חדר כושר. יש כזה, לא? לא יודע. יש שייפ משהו. אתה שואל אותי על חדר כושר. אני יודע, חשבתי. לא. בסדר. אז הסיפור של רישייפינג הוא חתיכת סיפור. למה? כי בעצם, כמו שאת אמרת, ללמוד מהר הזה. אתה כל הזמן צריך ללמוד מהר, כי העולם זז נורא מהר, בטח בעולמות הטכנולוגיים, אתה צריך לרכוש מיומנות בכלים חדשים, להבין איך זה משפיע על התפקיד שלך. אני אתן דוגמה קטנה. אמדוקס יצרה GPT פנים ארגוני, שבעצם מלווה את כל מעגל פיתוח התוכנה. וואו. שזה באמת מרהיב. דברים שלקח עד כה לכתוב אותם, למשל, אפיקים, כאילו בעולמות הכתיבת דיזיין של המוצר שאתה אליו מכוון, לקח שבועיים, ליצור אותם 10 ימים, שבועיים, 4 שעות, 5 שעות. טוב. אז זה דרמטי. עכשיו, אוקיי, הבן אדם שעשה את זה, פתאום יש לו קיצור, יעילות, תהליכים, בצורה מטורפת. אבל רגע, הבן אדם זה מה שהוא עשה עד עכשיו. שבועיים הוא היה יושב כותב. בסדר? בהגזמה אולי שבועיים כותב. אבל שבועיים מהזמן שלו היה מוקדש לדבר. אוקיי, מה הוא עושה עכשיו? אז הסיפור הזה של רישייפינג, זה הסיפור של מה קורה להשפעה של סקילים שפתאום מתייתרים. אני לא צריך אותם יותר. אבל מה חדש מעולמות הריסקיל והאפסקיל? כי הקצב הוא משוגע. הקצב, ה-in-out הזה, הסקילים נכנסים חדשים, סקילים ישנים יוצאים, והצורך שלך להסתגל לסיטואציה הזאת, זה דרמטי. רישייפינג זה הגדרה, שמעתי אותה ושכחתי ממנה לגמרי, ממש טובה. כן, אני חושב שהיא קולעת. אתה טוב, דרור. זה לא אני, זה מיכל מרום פה. אני ממשיך בקרדיטים. רספקט. עוד משהו בהקשר של לאן אנחנו הולכים. כל הדיבור הזה על לאן האפשרויות, והפוטנציאל, והאפליקציות, והמערכות, ובאמת זה כאילו, קצר הפודקאסט מלתפוס את כל האפשרויות, אוקיי? אבל בסוף, זה לא כזה פשוט. למה? כי אם אתה כארגון, אוקיי? אני מדבר רגע בקונטקסט הארגוני, לא יוצר, אלא אם כן, שוב, יצרו ברמת השוק מערכות כאלה שאתה תוכל לקחת מבחוץ פנימה, ואנחנו לא שם, ממש לא שם כרגע, כן? אנחנו עדיין... מה מבחוץ פנימה? למידה? מערכות למידה רגע, שיודעות לקחת, למשל, את כל הדאטה שלך, הלמידה, ולהבין הרבה דברים ממנו. אחד, על מגמות הלמידה אצלך.
עכשיו, דאטה L&D, אמדוקס... מה אתה רוצה להגיד, ש-LMS לא עושה את זה? זה מצחיק נורא, כי הייתה פה עקיצה לכל עולם ה-LMSים באשר הוא. כן, מלא אנשים בסאפ כרגע מתגרדים. הסיפור הזה של, יש פה כמה צדדים. אחד, סיפור הדאטה. דאטה L&D אמדוקס, אני אומר את זה בגאון, אנחנו עברנו עליו הרבה מאוד שנים, כדי לנסות להוציא ממנו תובנות משמעותיות על למידה. וכולם יודעים כמה זה קשה. זה קשה, קשה, קשה. כי המידע שאתה מקבל בסוף מערכות, החיוויים הם די רזים ודלים. ובכל זאת, אני חושב שעשינו שם כמה קפיצות מאוד יפות בשנים האחרונות, ואני מאוד שמח עליהן. יחד עם זאת, הן לא מספקות. הן לא מספיקות, כדי להגיד, כי הן לא מדברות התנהגויות של לומד. הן לא מתחברות למערכות אחרות, שהן מערכות HR, מערכות ניהול פרויקט. כאילו הדשבורד החלומי היה אומר, הנה אורן למד X, כאילו זה, הנה הביצועים שהשתפרו בעקבות זאת אומרת איזשהו קשר ישיר בין הלמידה לבין הביצוע. זה החלום. זה כיוון אחד. כיוון אחר למשל להגיד, אוקיי, רינתיה היא בן אדם למדן. איך אני יודע שהיא בן אדם למדן? כי היא צורכת X פעמים. אבל מה אכפת לך שאני למדנית? איפה זה בא לידי, כאילו, מה לביזנס יוצא מזה? בסוף, אם את בן אדם סקרן, למדן, חוקר, ואת עובדת באיזושהי משרה כלשהי בתוך החברה שבה את עובדת, אז אולי אני יכול דרכך, או יכול לדחוף, או לקדם אותך, להמשיך לדחוף אותך רגע. זאת אומרת, לזהות משפיענים. לזהות משפיענים, ולקדם דרכם כל מיני דברים, אוקיי? לזהות, אני אתן דוגמה מכיוון אחר, למשל. בן אדם שמתקשה בביצוע של משימות מסוימות. מערכות, כנראה יודעות להגיד את זה, בסדר? יש כל מיני פריטי מידע שהם מפוזרים שם, שאם תאסוף אותם ביחד, זה יגיד עליהם משהו. לחבר את זה לבין פתרונות למידה, זה יופי של דבר, וזה קורה in the flow. זאת אומרת, זה מגמה מבחינתך? זה משהו שהיית רוצה? או זה משהו שאתה אומר, אוקיי, העתיד צופן לנו את זה? זה אומר שכדי שתהיה היפר-פרסונליזציה, וכדי שנזוז לכיוון ה-70, וכדי שנדבר על reshaping, אני חייב את הדאטה הזה. אני לא יכול בלעדיו. וזה סיפור אחד. סיפור השני הוא סיפור תכנים פנים ארגוניים. זו אשליה שאפשר הכל ללמוד בחוץ. כן? גם אם אתה באופן קוד, וגם אם אתה משתמש באין סוף פלטפורמות נהדרות שיש בחוץ, בסוף גם לארגון יש תכנים שהוא מייצר בעצמו לעצמו. בטח בחברה כמו שאני עובד בה, שהיא חברה שיש בה ידע מצטבר מוצרי רב שנים. אוקיי? שהוא עדיין רלוונטי, כי לקוחות שלנו עדיין משתמשים, חלק מהלקוחות שלנו משתמשים במוצרים שהם בני 15 שנה. כן. אז מישהו צריך לדעת להחזיק את הדאטה הזה. אז אוקיי, אז חלק מהדאטה הזה עובר היום ל-GPT, אוקיי? אבל בסוף, גם כדי ללמוד, אוקיי, ללמוד GPT, ללמוד מה-GPT, צריך שה-GPT ידע לספר לך למידה, אוקיי? לדבר למידה. כרגע, אני אומר את זה מניסיון, כרגע, ה-GPTים הפנים ארגוניים שלנו, עוד לא שם. האם הם יכולים להיות שם? כן. אנחנו יודעים את זה. אנחנו גם בונים איזשהו מתווה כזה שיאפשר לעובד כעובד לדעת לאן הוא צריך ללכת כדי ללמוד על משהו. אוקיי. אוקיי? אבל גם הטיפול בתכנים, ההנגשה של תכני למידה, סרטים של 2, 3 כאלה, שכל מיני הקלטות כאלה ישנות שאתה נרדם בהם בדיוק כמו שרינתיה נרדמה לי כרגע מול העיניים, אז כל הסיפור הזה צריך לטפל בו. זה חלק מבניית תשתית. אתה לא יכול להתעלם. עכשיו, אז מה המגמה שאתה מסמן פה? אני מסמן פה. המגמה היא, אתה חייב לבנות תשתיות למידה מעולות. יושבות על דאטה, יושבות על תכנים, שאתה מאבד אותם בצורה כזאת, שאחרי זה, כשאתה תקבל את מה שאתה צריך, מתי שאתה צריך באמת. אם אתה רוצה 70 באמת, אתה חייב לעבוד על התשתיות שלך. מוסיף על גבי זה, בנוסף יש עוד כל מיני כלים, פלטפורמות, דברים אחרים, שצריכים לנגן את כל הדבר הזה ביחד, כחלק מהתשתיות. כן. אם הם לא ינגנו את זה ביחד, אתה מייצר חוויה מקוטעת. תראה, אני ממש מסכימה איתך, תשתיות זה משהו שבדוח המגמות הראשון שהוצאנו, דיברנו עליו מאוד מאוד חזק, אני, כאילו מתוך מה שאתה אומר, פתאום זה בא לי לפנים, כמה הדבר הזה אפילו הולך ונהיה יותר מורכב, כי תשתיות, כאילו בעבר, אתה יודע, אנחנו בדוח הראשון יצא לפני 4 שנים, בסדר? דוח מגמות הלמידה, למי שלא עוקב, בלי מי אנחנו מוצאים אותו 1 לשנתיים שנייה, שמסמן רגע את הסיפור של העתיד. תשתיות היה באמת אחד הנושאים המאוד מאוד קריטיים, בגלל שכמות הידע משתנה בטירוף, בגלל שהקשירויות משתנות, בגלל שמלא דברים משתנים. ועכשיו מתוך מה שאתה אומר, אני מבינה כמה שאנחנו עוד יותר ברמת מורכבות גבוהה, ובעבר על תשתיות לא דיברנו על דאטה,
ודאטה קריטי, בסדר? כאילו בכלל, אבל ספציפית גם בזה, כי אז אתה יודע כאילו לכוון את ההגה. התשתיות האלה, אם כאילו משווים את זה רגע לאונייה בערפל לצורך העניין, אז יש לי הגה שנייה שאני יודע זה, ואיזה מין עינית כזאת שעוזרת לי להגיד, הנה, הוא המשפיען למידה, הנה, פה יש ירידה בביצועים, אז נכון אולי להשקיע כאילו זה ממש, אוקיי, בסדר, יפה. כן, אורן. יש עוד? יש, אתה... לא, אני רוצה, כי השאלה שלי... אורן, הבירה מרדימה אותו. או שאני מרדים אותו, רגע, זה לא אופציה. לא. אני מעניין אותי לדעת מה קורה עם אנשי הלמידה. הוא מעניין אותי שורות תחתונות. אבל יש עוד. יש עוד? כן, אנשי למידה אני עוד שנייה מגיע. יופי, מעולה. עוד שנייה מגיע. כי מעניין אותי אם יצטרכו אותנו. ועוד משהו אחד שכנראה כבר... השאלה ששואלים כבר 30 שנה. שכנראה דובר על ידי אלעד, וכנראה דובר על ידי ינאי, אבל העניין הזה של הדינמיות תוכן, תראו, בסוף אנחנו היינו רגילים לייצר מוצרים סגורים. נכון. אין מוצר סגור עכשיו. יש מוצר סגור, אבל... מניעת הטרדה מינית קוראים. כמובן, זה מוצר הקדוש, אבל מלבדו, שהוא חשוב, חלילה, שלא יובן אחרת. לא משנה התנהגות כל כך, אבל לא ניכנס. הסיפור הוא דינמיות יצירת התוכן. תוכן, בכל רגע נתון נוצר. כן. הוא כבר לא, הוא נכתב על ידינו כאנשי למידה, וזה משהו שחייבים להשתחרר ממנו. אנחנו... אני רוצה להתווכח איתך על זה. יאללה, תווכח איתי. אוקיי, אני מסכימה איתך. אבל. עם זאת, אני חושבת שצריך להיזהר מלנטוש את המקומות שבהם כן, זה עדיין, ואיפה בעיקר? יופי. במקומות של הידע הסמוי, בסדר? יש מחקר מאוד מעניין הזה של דוקטור דן אשר, על הידע האמיתי של הידע הסמוי, כמו שאתה אומר, ההוא של ה-15 שנה, מסתובב לו ידע בראש, שהוא כן צריך אנשים כמונו, שיעזרו לו, או בוט, לא משנה, אבל שיעזור לו לחצוב את הידע הזה החוצה. עכשיו, כשאנחנו שוברים את ההגה חזק למקום שבו התוכן משתנה כל הזמן, אני חושב שאנחנו שוכחים מערך מאוד משמעותי. זה כמו שהפסקנו ללמד, כולל אותי, אנשי למידה לעשות ניתוח תפקיד. זה אחד הפאולים. הפסקנו ללמד, כולל אותי, אני מכה על חטא, בסדר? כולל אותי, אני לא למדת בצורה אחרת, אבל לא משנה. וזה אחד מהיסודות בסוף, כאילו זה... מסכים איתך מאוד. זה כאילו טריקי, מה שאמרת. אז אני רוצה, אז א', תודה על התיקון. זה לא תיקון, זה תוספת. כי זה לא רק, זה מאוד, אבל זה לא רק, כאילו... אז אני לוקח את זה רגע יותר רחב ואומר, הכל הוא לא רק. זה שאני מדבר עכשיו על עתיד עולם הלמידה, ומדבר על המגמות האלה, זה לא מעלים את הכיתה. זה לא מעלים את הצורך במגע אנושי, שזו הנקודה האחרונה בהקשר הזה, לפני שאנחנו מדברים על עתיד עולם הלמידה. ספוילר. הסיפור הזה של עדיין תהיה כיתה, הצורך באינטראקציה אנושית הוא דרמטי, להפך, הוא מתגבר בגלל כמות הטכנולוגיה, כמו שאנחנו נוהגים להסתכל על ילדים היום ולהגיד, כל הזמן במסך, נכון? ומה חסר לנו? האינטראקציה האנושית. למה? כי באינטראקציה האנושית תמון כל כך הרבה למידה, ותמון כל כך הרבה פוטנציאל להבנות שהמכונה לא תחולל אותן בהכרח מולך. אלא רק כשאתה תשמע עכשיו על אותו אחד שסובל מאותה תופעה כמוך, שה-GenAI לקח לו 20%, 30% מהתפקיד, ומה הוא עושה עכשיו עם יתר הזמן שלו, ואיך הוא יכול לשפר את התפקיד שלו, ואולי התפקיד שלו צריך להיקרא אחרי. מי יעשה את השיחות האלה? מי יחשוב את זה? אז נכון, יש מה שקורה בשוק ובמגמות בעולם, הכל נכון. יחד עם זאת, האינטראקציה האנושית היא דרמטית פה, היא קריטית, ואגב, אני חושב שבמובן הזה צריך להשתמש בטכנולוגיה, כדי לחשוף פנימה, דיברת על המומחה הזה שיש לו איזה tacit knowledge כזה במוח, אז צריך להשתמש בטכנולוגיה כדי לזהות את האנשים שמחזיקים בידע הזה, כדי להבליט אותם, כדי לתפוס את הידע שיש אצלם, ועוד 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 ועד. אוקיי? אז זה רק בחיבור הזה, ואני חושב שהמרכיב האנושי נותר, לא נעלם, להפך, הוא צריך לעבוד שם גם קשה, כי זה בתזוזה בין ה-10, 20, 70, אז ב-20 הזה, שנמצא שם איפשהו באמצע, יש לנו עדיין הרבה מאוד עבודה. אז אני רוצה רגע לעשות סדר בזה. אמרת, ה-70 הולך, כאילו, כמובן, אנחנו נהיה שם סוף סוף הרבה יותר חזק, כי הטכנולוגיה מאפשרת את זה. היפר-פרסונליזציה, בסדר? דיברנו על רישייפינג, תשתיות, ואחרון זה בעצם הסיפור שהאנושיות כאן, היא נשארת. המרכיב האנושי נשאר. מעולה, שאם אני רגע, בוא נחשוב שנייה מה זה עושה לנו אנשי הלמידה, הדבר הזה. אני אתחיל מהסוף דווקא, מהדבר האחרון שדיברת עליו. יש לך תשובות לזה, או שכאילו עכשיו אנחנו חושבים ביחד? כתבת על זה דברים או... אני תמיד כותב, אבל זה לא אומר שכתבתי משהו נכון. לא, כתבת מראש, אני שואלת. דברי, נתיה.
כי רגע חשוב להגיד, אנחנו לא עשינו, כאילו דיברנו על הנושא של הפרק וזה, אבל זה לא כמו, לא ידענו פה את התשובות, כאילו, זה חלק מהדינמיות של הפרק, למי שתוהה מה קורה פה. אני אגיד רגע שלגבי הסיפור הזה של האנושיות, אני מבינה שהצורך שלנו להבחין, כאילו בין, נגיד, אם זה היה בעבר ידע, מיומנויות, תפיסה, יש פה עוד צורך עכשיו של להבחין, מתי האנושיות הזאת, היא הכיתה לצורך העניין, או מפגש האנושי, הוא קריטי לטובת קידום דברים, לטובת זה, לבין מתי בוט לצורך העניין יכול לעשות את העבודה, בסדר? זאת אומרת, נוסף פה עוד רובד, שהוא תמיד נכון של איך ללמוד, אבל איך ללמוד היותר עמוק אפילו נכנס לפה, כי זה כמו שאתה אומר, מי עשה איתי שיתוף על הפחד שלי בסדר? זאת אומרת, שאנחנו מדברים על אזורי התפיסה לצורך העניין, יכול להיות שבאמת המפגש האנושי הוא קריטי, לא מהסיבות הרגילות שאנחנו רגילים לחשוב עליו, אלא מאוד סיבות שהן, ולא לזרוק את הכל לבוט, אלא החידוד הזה, זה כמו שאחרי הקורונה, אני עוקבת הרבה אחרי עדי יופה, שהיא טרנדולוגית, והיא אמרה שכאילו צריך להיות הצדקה כבר מאוד מאוד חזקה ללמה לי להגיע לקניון. למה? למה אני מגיעה לקניון פיזית? למה? בסדר? ומה הסיבה? אז זה בשבילי, כי אונליין אני יכולה לעשות הרבה קניות, או כי לי ממש חשוב להרגיש את הבד ולמדוד אותו, אז אותו דבר פה, כאילו צריכה לי, הסיבה ללמה אנושיות היא קריטית, היא הופכת, כאילו אנחנו צריכים להיות הרבה יותר מובחנים לגבי הדבר הזה. אוקיי, בבקשה. לא כתבתי על זה מילה. לא כתבת? זה נורא יפה. זה מתוך האינטראקציה איתך, אתה רואה כמה האנושיות היא קריטית, ולכן הפודקאסט שלנו, אורן, כן. למרות שנראה לי אפשר להחליף אותך עם הבירה הזאת שלו. הוא נוחת לנו. לא נוחת. אני חושב, אני אגיד לכם... קשה לך הדיבורים הפילוסופיים האלה? לא, זה ממש לא פילוסופי. אני חושב שהמקום שלנו הולך להצטמצם משמעותית. משמעותית, לא להיעלם לגמרי. ואני חושב שאנחנו מדברים על זה, לדעתי, לאורך כל שנות חיי הפודקאסט, שאנחנו צריכים להצדיק את עצמנו, ולהיות מחוברים לביזנס וזה, ואני חושב שזה יקבל עוד תוספת, ועוד איזושהי רמה בכל העולם של למידה. למה להצטמצם משמעותית? כי אנחנו יכולים לעשות את אותם דברים הרבה יותר מהר, והרבה יותר טוב, ולא צריך כל כך הרבה אנשים. אתה, דרור, דיברת על אותו בן אדם שעכשיו יכול לעשות את העבודה שלו הרבה יותר מהר. שאלת מה הוא שיעשה בשאר הזמן שלו, הוא ילך הביתה. הוא לא צריך כל כך הרבה. אין מה לעשות. אני חושב שהם מסתכלים על המגמות באופן כללי של עולם העבודה, אני חושב שאתה לא טועה. בסדר? יחד עם זאת, הסיפור של רישייפינג הוא משנה תפקידים, משנה התמחויות, מייצר התמחויות חדשות שלא היו לפני כן. אין בעיה. אני בטוח שאנשי הלמידה לא נעלמים. אני יותר מתמיד משוכנע בזה, אחרי שראיתי תוצרים, שאתה מבין שאף אחד לא יביא את הפרספקטיבה של למידה לתוכם, ובסוף זה יהיה צורך, שלא יהיה עליו מענה. זאת אומרת, התפקיד שלנו קודם כל שם, כדי להנכיח למידה. עכשיו, אתה לא שם רק כדי להיות שם, כן? כמובן. יש לזה הרבה מעבר לזה. אני חושב שהמרכיב הנוסף, הוא לשפר ולייעל תהליכים, שקשורים ללמידה, כן? אבל הם בסוף פוגשים יותר מתמיד, כמו שרינתיה ציינה את זה לפני כן, את תהליכי העבודה היומיומיים. אז אנחנו לא נהיה עכשיו ברנץ' הזה שנקרא רגע מהנדסי תעשייה וניהול, לא לשם אני מכוון. אני כן מכוון לזה שהלמידה שלנו מקבלת טוויסט חדש. דרך אגב, טוויסט שדורש גם הבנה לא טכנולוגית ברמת הקוד, אלא טכנולוגית בהבנה תפיסתית של מה אתה יכול להפיק או להוציא. וזה באמת, זה נורא גדול ופתוח, אנחנו לא יודעים מה יש שם עוד. אז רק עכשיו אנחנו משחקים, מגלים, יוצאות ויוצאים מלא פתרונות ופלטפורמות ותוכנות ואפליקציות, אוקיי? אז זה נהדר שהן יוצאות. יחד עם זאת, החשיבה או הכיוון, זה עדיין יחסית בתולי. אז אני לא הייתי ממהר לסגור עלינו את לא, אני לא סוגר לגמרי, אני חושב שכן צריך, אני חושב שלא צריך בכמויות האלה. אם ניקח רגע את התפקיד הראשוני יותר של מפתח למידה, לא צריך את הכמויות האלה שיש שם. אז אני רוצה רגע להתייחס לזה. קודם כל, גם הנתונים, פורום הכלכלה העולמי הוציא את הדוח עתיד עולם העבודה שלו, חודש אחרי שה-ChatGPT יצא. זאת אומרת, רוב המחקר שלו לא זה. הוא דיבר, עוד לפני הידיעה שה-ChatGPT יוצא, על מינוס 14 מיליון משרות בעולם. אז כן, המגמה היא שבסופו של דבר, כרגע יהיו פחות צורך במשרות מסוימות וזה, וזה גם יכול להיות, זה אומר המון לגבי הכלכלה שצריכה לעצב את עצמה מחדש, וכל מיני כאלה, וזה, לא משנה, אפשר לדבר על זה בלי סוף. אבל אני אגיד רגע לגבי הסיפור של הצמצום שלנו וזה. קודם כל, לפחות מהניסיון שלי, בסדר, דברים כאלה לוקחים המון.
נכון, נכון, זה ייקח המון זמן. אנחנו מדברים על משהו כמו, נכון, אנחנו מדברים על משהו כמו 15 שנה של לפחות, בסדר, של שינוי, עד שהדברים האלה מחלחלים לארגונים, עד היום יש לומדות רגולציה. בסדר, כאילו, די, וכולנו יודעים, הן קיימות והן חיות ובועטות, והן עושות את התפקיד שלהן בצורה מסוימת. עכשיו, אם רגע אני מתייחסת לאנשי הלמידה, אז אני חושבת שזה גם טווח מאוד רחב. יש הבדל בין מפיקים של תוצרי למידה, ששם השינוי בעיניי יהיה קיצוני ודרמטי. בסדר? קיצוני ודרמטי, אנחנו רואים את זה כבר היום. אם אני לצורך העניין, כתבתי את הסיכום של פורום הכלכלה העולמי, לקח לי פאקינג שבועיים לעשות את הדבר הזה, וואלה, עכשיו לוקח לי 3 שעות, בסדר? ופה אבל נכנס עוד, שזה האזור של ההפקה, אבל פה נכנס עוד פרמטר שהוא מאוד מאוד קריטי בעיניי, וסליחה שאני חוזרת לזה עוד פעם, אבל גם דיברנו עליו בדוח המגמות הראשון, זה שכל אזורי ההפקה האלה, וזה הם באמת נורא משתנים, זה עוד לפני שידענו על הבינה המלאכותית ועל הפריצה שלה, אבל הסיפור שלה יכולת להיות אסטרטג ולתכלל הרבה דברים, ולהגיד לבינה המלאכותית, אני רוצה לכוון את ההגה לשם ולא לשם, הוא מאוד מאוד משמעותי. אני שואל את עצמי, הבינה המלאכותית לא תדע לעשות את זה לבד. לא. את האסטרטגיה הזאת. כרגע, אם אתה שואל אותי בטווח של 5 שנים הקרובות, ב5 שנים הקרובות, לדעתי, חד משמעית. לא, כי הבינה המלאכותית לא יודעת לנתח המון דברים שקורים בארגון. אני מתייחסת רגע לארגון, בסדר? אנחנו רגע מדברים, כל מה שדיברנו עכשיו, הוא היה המון בהיבטים של התוכן שרץ בארגון, נכון. בסדר? הבינה המלאכותית לא יודעת שעכשיו החליפו את המנכ"ל, והיא לא יודעת... אולי יודעת. אבל גם עם זה, היא לא תדע לגזור, היא לא מסתובבת במסדרונות. יש, תמיד אני מראה את זה בכנס, בהרצאה שלי לעובדים, על למה למידה וזה. אני מראה, פוסט שמישהו העלה בצרות בהייטק, ממש אחרי שה-ChatGPT יצא. תגידו, כל הקטע הזה של ה-GPT הוא לא קצת סכנה למתכנתים ולמפתחים וזה? כן. 100 תגובות על הדבר הזה, והתגובה שהכי הצחיקה אותי, זה אל תדאג, הוא לא יכול ללכת לימי גיבוש, אז אתה מוגן, בסדר? זה כל כך הצחיק אותי, וזה כל כך נכון. בסוף, יש פה גם תרבות, והמון המון דברים, שהם לא באופן ישיר נכנסים לתוך הטכנולוגיה. ולכן אני חושבת שהסיפור של אסטרטגיה, ואבחון, ויכולת גזירת משמעויות, ולכוון סביב זה ואגב, אסטרטגיים, יועצים אסטרטגיים באופן כללי, הם בעלייה בעולם, בסדר? הם בעלייה. כל הדוחות של זה מצביעים על זה, ובצדק, כי אנשים כמו דרור, בסדר? שיודעים רגע לקחת המון המון דברים ולתכנת ולהוציא, עכשיו להכין את עצמו אני אתמול שאלתי כהכנה לפרק, מה עתיד עולם הלמידה בארגונים? אז הוא אומר לי דברים, אבל הוא לא בהכרח ידע לתת, מה שלא כתוב באינטרנט, הוא לא יודע להגיד. בסדר? מה שאנחנו לא, גדעון הביא את זה אז בהרצאה מאוד מאוד יפה, ש20 שנה אחרונות הכנו את הקרקע לבינה המלאכותית. הזנו המון המון תוכן לאינטרנט וזה הקרקע. עכשיו, מה שלא נזין לתוכו זה לא מה שיהיה, והוא לא יודע מה קורה במסדרון. הוא לא יודע, הוא גם לא נצליח להזין את זה פנימה. בפרק הראשון של ביל גייטס בנטפליקס עכשיו, זה גם בדיוק מדבר על הדבר הזה. כל המהפכה הזאת מתאפשרת בלי מהפכת האינטרנט. בדיוק, בדיוק, ברור, זה הבסיס. ובגלל זה אני חושבת שהתפקיד שלנו, אני מסכימה איתך לגבי הפחות אנשים, בסדר? אבל התפקיד שלנו הוא הופך להיות, שוב, גם אם בעבר זה היה הרבה לרוץ ברחבה, עכשיו זה גם להסתכל כל הזמן מהמרפסת, לראות מה קורה, לנתח את המשמעויות, לכוון את זה. הסיפור האסטרטגי יהיה בעיניי יותר ויותר משמעותי, ולא דיברנו על עוד פרמטר מאוד קריטי בתוך העולם הזה של בינה מלאכותית, ועתיד עולם הלמידה, שזה באמת העולמות הרישייפינג האלה, ששם נדרשת חשיבה של אקוסיסטם של HR, חפרתי על זה כבר לא מעט, וההסתכלות המאוד רחבה, והיכולת שלך להבין תפקידים אחרים של פיתוח ארגוני, ואנשי HR, והסתכלות של ניידות פנים ארגונית בארגון, והבינה מלאכותית אומנם יכולה לכוון לזה, אבל בסוף גם יש אנשים, והקריזות שלהם, והדברים שלהם, זה, קיצור, זה דעתי על העניין. אפרופו מה כתבתי או לא, לפני, אז את ממש מתחברת לדברים שכתבתי לעצמי כאן לפני בויה! ממש, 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 ואנחנו לא תיאמנו מראש. נכון. אני חושב, באמת חושב, שהסיפור של... יצא לך קצת פרסי. אני חושב. ברוח התקופה. ברור. לא מהבית, כן? הבנת צרכים, היכולת להסתכל רחב, לתכנן, לחשוב לאן אני רוצה לקחת, לא רק מה אני יכול להגיד שאני יכול לקחת, מה אני רוצה, כארגון, אסטרטגיה זו מילה מפוצצת וגדולה, כן? אבל בסוף, זו אסטרטגיית למידה, זאת אומרת, לאן אני לוקח את העסק הזה, והיכולת לתכלל את האסטרטגיית הארגון שבו אני עובד, את המגמות, את ההשפעה של השינויים בעולם העבודה החיצוני, עולם העבודה הפנים ארגוני,
רצונות במובן העקרוני של הארגון, מאיפה הוא צופה שיהיה מקור הרווח שלו, אוקיי? אם זה ארגון עסקי. אז כל הדברים האלה דורשים חשיבה שהיא חשיבה, שוב, כרגע יכול להיות שבעוד X שנים זה יהיה אחרת, שהיא חשיבה אנושית. אתה יכול להתייעץ עם ה-GPT בהקשר הזה, אבל בסוף מי שמתווה את הדרך וקובע אותה, זה בסוף אנשים, אבל בהקשר הזה, אנשי למידה, הסיפור של מיקרו מקבל חתיכת בום. סיפור של מקרו, אני לא חושב. הסיפור של, סליחה לחלוקה מסורתית. הוא יתקצר, כי אני יכולה להתייעץ בזה, אבל אני עדיין צריכה לדעת לכתוב את הפרומפט. בסדר, לא, כי איזה שאלה אני שואלת את הפרומפט, בסדר. זה לא תכתוב לי סדנה על, בסדר? אני גם הייתי מפריד את המקרו לאסטרטגיה שהיא יותר ארגונית, ולדברים שהם יותר נקודתיים, ארגוניים, מחלקה שעכשיו יש בה איזשהו צורך. אני לגמרי חושב שהמהפכה הזאת כן תשנה את הצורה שגם האנשים שעושים את האסטרטגיה ומתכננים עובדים, הם בסוף לא יצטרכו כל כך הרבה משאבים כדי לעשות את התכנון הזה, זה ייקח להם פחות זמן. על עניין המשאבים אנחנו מסכימים איתך, אני מסכימה איתך. היום לוקח לי הרבה פחות זמן, אני אשכרה רואה ביומן לא, כי את נתת דוגמה דווקא שלוקח לך פחות זמן, אבל בעבודת מיקרו, כאילו לסכם דוח, היא לא... אבל לא, אבל זה, אגב, למה זה? כי כבר כתבתי אחד וידעתי מה אני רוצה לשאול אותו, וכיוונתי כבר, וזה עולם אחר, בסדר? זו נקודה מעולה, הסיפור של הניסיון, שאתה מביא איתך, על מה הוא יישען בעוד 10 שנים מעכשיו? איזה ניסיון יהיה לך? וזה עניין. הבינה המלאכותית מדברים מאוד מאוד חזק על סקנת הג'וניורים. נכון, הג'וניורים בוודאות. סקנת הג'וניורים, מי שבסוף צריך לעשות, אם לא הייתי עושה מיליון פיתוחי הדרכה, והייתי יושבת עם ההוא, המומחה תוכן מרכבת ישראל, כאילו, זה בדיוק הדברים שבונים אותך הזה, ויש פה גאפ, שהוא גאפ שאנחנו צריכים לשים לב אליו בתור אנושות, אני יודעת שזה נשמע זה, אבל זה מדובר לא מעט. הסיפור גם עיניים מדבר, העניין הזה של הג'וניורים, ומה ישפשף אותם? מה ישפשף אותם? ובהיבט הזה אנחנו קצת כאילו פריבילגים פה, נכון. כי מצד אחד ההרגלים וזה, אבל הרגלים זה יעבור, ואנחנו נלמד להשתמש בזה היטב. מצד שני, יש לנו כבר קצת הניסיון, את הראייה יותר רחבה. עוד נקודה שרציתי להעלות, בהקשר של דברים שאמרת, היא קשורה לסיפור הזה של האקוסיסטם של HR. כן. ובאופן כללי, ואני מקווה שאני מדייק במינוחים שאני משתמש בהם עכשיו, כי שרבטתי אותם לעצמי לפני המפגש, הסיפור של להיות אינטרדיסציפלינרי או מולטי-דיסציפלינרי. אוקיי? אינטרדיסציפלינרי זה אומר שאני כדרור מחזיק כמה דיסציפלינות. אם אני בהיסטוריה שלי לא הייתי מפתח הדרכה ויועץ אימונים בזרוע יבשה לפני 15 שנה, כנראה, או 20 שנה כבר, רגע, לא ישמור, כנראה שלא הייתי מחזיק מיומנויות שמיומנויות של פיתוח ארגוני, של OD. הייתי רק איש למידה. אבל אני מחזיק בשניהם. והעובדה הזאת היום מאפשרת לי, אני חושב, גמישות הרבה יותר גדולה ביכולת לייצר פתרונות, לחשוב על פתרונות, לפתוח את זווית הראייה שלי, ולא להסתכל רק דרך פתרונות של למידה כמו שאני מכיר אותם היום. ועל גבי זה אני אוסיף. אני חושב שהציפייה היום מאיש למידה, או ציפייה עתידית יותר נכון, אוקיי? כי זו השפעה קדימה. היא להסתכל מעבר למה שאנחנו מכירים היום כרק כלמידה. הגבולות מטשטשים שרינת ציינה לפני כן, זה מאוד מאוד הופך להיות יותר ויותר פלואידי, וככל שאתה מנסה לייצר התערבויות ארגוניות in the flow of work, זה אומר שאתה עובד עם צוותים, אתה עובד עם מנהלים, והעבודה הזאת מהסוג הזה היא עבודה שהיא לא רק בדיסציפלינה של למידה, היא חוצה. היא עבודת פיתוח ארגוני, שנשענת הרבה מאוד על פתרונות שהן פתרונות למידה, כן? אבל זה מגמה קיימת שמתעצמת, כי במודל קשירויות נגיד של ה-ATD, שיצא לפני כמה שנים כבר, אז אחד האזורים שהם סימנו, זה, ואנחנו רואים אותו בהרבה מקצועות, בסדר? לא כמו מקצוע שלנו, זה הצורך שלנו להבין בעוד דיסציפלינות, בסדר? לא בהכרח לבצע בעצמי, בואו ניקח דוגמה של מחר בבוקר, ממש מצוין. צריך לעשות תהליך הערכת עובדים, בסדר? הערכת ביצועים. אני לא יודעת לעשות זה בעצמי, אבל אני מבינה ומזהה שזה עכשיו כלי שאני צריכה להשתמש בו. אני מבינה ומזהה שפה נדרש התערבות מסוג X ולא Y. אני יודעת גם לדבר בשפה של ה-HRית כדי לחבר את זה לעולם של תוכנית של ניידות פנים ארגונית. בסדר? זאת אומרת, אני צריכה להבין בעוד דיסציפלינות, לא ברמת ה-hands-on, וככל שאני אבין בעוד דיסציפלינות וידע לדבר גם בשפות שלהם, ככה היכולת שלי, זה גם מתקשר למודל ה-T, של היכולת שלי להביא עוד דברים מעולמות תוכן אחרים שהם לא רק המקצוע שלי, ואם אני חוזרת רגע לבינה מלאכותית, זה מלמד אותי לא מעט, בסדר? כי קל לי מאוד להיעזר בה בשביל ללמוד גם עולמות תוכן אחרים, אבל זה לא ברמת הביצוע, זה רק ברמת ההבנה, כן צריך פה. בצור, זה מגמה שממש מתעצמת. אני עושה חיבור בין הרגע אנשי למידה, אינטרדיסציפלינה.
כן. מולטי דיסציפלינרי זה לרמת הצוותים, זאת אומרת, ככל שתפעיל צוותים שמחזיקים בכמה דיסציפלינות מקבילות, שיש להם, ההתמחויות לא נעלמות עדיין, זה חשוב להגיד, הן לא נעלמות, זו אשליה. מי שחושב שהן נעלמות, הן לא נעלמות עדיין, ייקח להם עוד הרבה זמן עד שהן באמת יתשתשו לחלוטין. אבל... הם לא יתשתשו, דרור. הם לא, כי בסוף מישהו צריך להבין בעולם של ייעוץ אישי למנהלים, ומישהו צריך להבין בעולם של איך צובעים קיר, בסדר? כאילו, ההנדזון של לעשות דברים, ההתמחויות האלה, הם לא ייעלמו. הצורך שלך בלהבין ביותר ויותר עולמות אני מסכים, יחד עם זאת, דברים, בגלל שהם רישייפינג, אוקיי? וזה כן חשוב לי רגע לחבר. בגלל שהם רישייפינג, כנראה שאנחנו נראה כל מיני דברים שמתאחדים לאורך זמן, ולא נשארים כסולו, כמו שהם היום. אבל אני חושב שברמה, נכון לארגונים, אני רוצה לקוות שזה גם נכון גם עבור הארגון שאני עובד בו, לייצר צוותים שהם מולטי-דיסציפלינריים, ולא, בעבודה השוטפת זה כן קורה היום, ובטח שיש בתוך ה-talent management שאליו אני שייך, צוותים כאלה שמתקיימים היום. במקומות שזה קורה, הערך המוסף מחיבוריות הוא מדהים, באמת פי 1000. בכל פעם שזה קורה, וממש אתה יכול לראות את זה. סוג הפרויקטים, האימפקט שמייצרים, ההשפעה שמייצרים על אני אהיה מאוד פילוסופית, ואני אגיד שבעולם שאנחנו זה כמו רלי, אני אגיד, בעולם שאנחנו חיים בו, אם אתה מסתכל רק מזווית אחת, אכלת אותה. פשוט אכלת אותה. ואפרופו 7 לאוקטובר, וזה, הצורך בלראות עוד דברים ועוד מקומות ועוד מה קורה בהם, ולחשוב מעוד זוויות, זה יכול להיות הזווית של עוד מקצועות, משקפיים, לא משנה שמסתכלים עליהם, זה יכול להיות זווית של ותיק צעיר, זה יכול להיות הרבה, אני לא יכולה רק לאחוז בזווית אחת, זה לא עובד, בסדר? זה לא עובד בעולם שהוא ברישייפינג מתמיד, וקיצוני, בסדר? בכל מובן, אם אתה מנהל ואתה רק תסתכל דרך המשקפיים שאתה מכיר, אכלת אותה. אם אתה איש למידה ואתה מסתכל רק דרך המשקפיים שאתה מכיר והמקצוע הזה, אכלת אותה. אם אתה ותיק ואתה מסתכל, זה כל כך אקוטי בעידן שהכל משתנה בו, כי מי שאוחז בקרנות המזבח, הוא עוקדים אותו על המזבח. זה ממש ככה, ראיתי את זה מאוד מאוד חזק בוועידה של לימי CBL, בסדר? כי יכולנו להרים עוד כנס, אבל דווקא זה לימד אותי שיעור מטורף, כי עשינו צוות של אנשים שחושבים, מה זה אחרת? וכל אחד מגיע עם ניסיון אחרת, ממפתחת שהיא 5 שנים, ועד מישהי כבר שהיא פרשה, והוא בארגונים שונים, וזה כאילו, זה היה מעייף, בסדר? כי זה נורא נורא קשה כל הזמן לשמוע דעות של אחרים, ולהגיד להם, כן, אני מקשיבה לכם, ואתם מקשיבים. ולא באמת להקשיב להם. לא, באמת להקשיב להם, אבל זה... מקשיבים גם לך עכשיו. לא, הם מקשיבים, מכירים את זה, זה נורא מעייף. את כולנו זה עייף, כי אתה צריך כאילו... אבל זה מביא תוצרים מטורפים, והראש שלך נפתח, וההקשבה הזאת היא באמת, וזה פוגש אותנו גם ברמה המקצועית מחר בבוקר. יפה. מה עוד יש לי לומר? יש לך שאלה שרצית שנשאל אותך ולא שאלנו אותך? לא שאלת לי מה שלומי לפי דעתי בהתחלה, אבל בסדר. למה? באת וישר סיפרת מה שלומך. אתה אחרי הזקה, התפוצצו לך בירות. זה נכון. כיף. זה נכון. סך הכל כיף פה. באמת שכן. כן. עוד זה. אז אני עושה רגע סדר בזה, אז דיברנו על, אם אנחנו מסתכלים רגע על עתיד, אוקיי, אז אתה מסמן את הסיפור של ה-70%, בסדר? מאוד מאוד משמעותי. כזה, הפרסונליזציה, היפר-פרסונליזציה, שאנחנו כבר מתחילים לראות את המגמות שלה. רישייפינג כדבר שישפיע, הוא כבר קורה, והוא שוב, הוא יהיה יותר בהיפר. תשתיות, בסדר? נכון. זה, והאנושיות לא נעלמת, בסדר? ואפילו יש בה ייחודיות מאוד יהלומית, שצריך לזהות אותה יותר מאשר בעבר. אמת, ואני אוסיף על גבי זה את מה שדיברנו עליו כנושא האחרון, שזה העניין, לאן הולכים אנשי הלמידה, העניין הזה הצורך לראות רחב, לראות כמה דיסציפלינות בבת אחת, או להכיר אותן, צוותים שהם מולטי-דיסציפלינריים, וכן, back to basics, במובן של לזכור מה זה הבנת צרכים, להבין, לדעת, מסוגל לזהות אותם, באותנטי, לא רק מה הלקוח רוצה, אלא גם מה הוא צריך. כפרה עליך, דרור. נעבור לסיכום? קדימה. יאללה. מסכמים במילה. טוב, הסיכום במילה, המילה שלי זה רישייפינג, כי למדתי אותה איפה ששמעתי אותה, וזה פודקאסט בחול נראה לי, ועכשיו שמעתי אותך עוד פעם אומר אותה, והיא ממש עשתה לי סדר. רישייפינג. כאילו, זה צריך לנשום לזה, הכל מצד אחד נורא מופשט, ונורא ערפלי, ונורא זה, וזה הקסם, שזה יש רישייפינג מתמיד, זה מגניב.
קיצור, זה שלי. לפי חוקי הפורמט, כן. מותר 2? רישייפינג זה... אז לא, אז יש את שפריץ כמובן, אבל שפריץ לא תוביל אותנו לשום תובנה, אז נראה לי שהסיפור של היפר. היפר? אנחנו בהיפר. היפר, וואי. חברה שלי אתמול אמרה לי שראתה איזה פוסט שמישהו כתב, אפשר בבקשה להוריד את המדינה הזאת ממהירות 2. מהפסט פורוורד. אז פה נראה לי זה 3 אפילו, כאילו לעומת העולם. אני אגיד שהמילה שלי זה השראה, כי אני חושב שהבאת לנו כאן זווית אחרת, הוצאת אותנו מהיום יום המאוד קשוח, שאנחנו חיים בו גם ברמה המדינית, אבל גם נראה לי שכל אחד ברמה האישית, ולהסתכל על העתיד, להסתכל על מה הולך להיות, ואיך הדברים שקורים הולכים לשנות אותנו, אז ממש כזה מעורר בי השראה וחשיבה הלאה. אז תודה על זה. אני אוהב את הפרקים האלה. כן. נכון? לגמרי. דרור, תודה רבה. ממש רבה תודה. על הידע, על ההשקעה. היה מרתק. יאללה, ביי.